רק שומר אני עובדת. ברור, ואני... נשמע מאוד קרנץ' של אני יודעת את הסיבה של... דורין. בדיוק, את השידור. מאוד אמין. עכשיו דורין העידן הפעם מוקדם הרגיל עם כמה המלצות שוות מאוד למופעים בהמשך השבוע. קודם כל תרשי לי לומר לך שאת נראית מהמם. תודה. מאוד. יום אחד באפריל אל תקחי שום דבר פה. לא, למה? האמת שהיום זה יום שהוא באמת מרגש בשבילי. למה? כי... זה אומר שרבי נחמן גם לך לא עושה את זה. האמת שהבת של אחותי קוראים לה אדל, אז זה קשור לבת שלו, נכון? של רבי נחמן. אבל כמו הציעו לי נישואים. לא, יצא לנו אחד באפריל. איזה שגר! ברור, זה הבת שלי, ודיברנו אחד באפריל, נישואים, לא הכל טוב. מה קורה? אבל חכים עוד לך חמש שניות. לא, זה של יעל. יעל המאפרת שלנו. אבל אני שמחה להגיש איתה היום את התמונות מבינה, שלי. וואלה, תשמרי על הידה וכסף. טוב, אז יאללה, נתחיל עם ההופעות. קיבלת כאילו שבוע פה. אז לא, אבל... זה שקר. הוא יהיה פה בשעה טוב, יאללה. מתחילה עם שרית חדד, שמגיעה לזאפה תל אביב יום חמישי בשעה 10. שרית חדד בסיבוב הופעות חדש, שמתחיל את מסעו במועדוני זאפה בכל הארץ. המופע מחדש מתאר את הדרך של שרית מההתחלה עד הסוף, עיבודים חדשים לכל השירים האהובים שלה, בניצוחו המוזיקלי של יעקב למאי, מלווה בהרכב נגנים מוכשרים ומוזיקאים מוכשרים. רגע, אבל מה, זה מופע אקוסטי כזה? כאילו עושים שמח? גם שמח וגם רגש, זאת הגדולה של שרית להעביר את כל הדברים האלה במופע אחד. זהו, שרית חדד, יש רק אחת, אני ממליצה עליה לגמרי. מה עוד? ואני עוברת לשירי מימון, תיאטרון הבימה, כן, יום שישי בשעה 10. אז בארבע שנים האחרונות שירי מימון היא אחת הזמרות היותר בולטות במוזיקה הישראלית. היא התפתחה והתחדשה וגרמה לקהל עצום להתמכר לזמרת הזאת שפרצה עלינו לפני עשור, עוד מכוכב נולד, שזה כבר כל כך רחוק ממנה. אז מה, זה מופע ישיבה? זה מופע ישיבה, שהיא משלבת בו גם את השירים שהיא עשתה עם שמעון בוסקילה, גם אלבומי סולו שלה. כן, זה כאילו פעם ראשונה שהיא מופיעה לבד. אחרי הרבה זמן, נכון. מומלץ בחום. מה עוד? ואני עוברת לזמר הכי מושלם בעולם, אמיר בניון, שהוא החיים. זאפה ירושלים, יום שבת בשעה 10. בניון הוא זמר שבאמת שר מעומק הנשמה. מופע עם שירים שטרם בוצעו בהופעות קודמות, בשילוב כמובן כל השירים האהובים שלו. כל שיר של אמיר הוא בעצם סוג של תפילה, שככה נוגעת בנבחי הנפש, ואני אישית מכורה אליו, ויכול להיות שאני אהיה בהופעה. רגע, אני אפסיק אותך, אנחנו נצא לפרסומות, אנחנו מיד נחזור, ואז תמשיכי עם ההמלצות לקטנטנים, פרסומות, ואנחנו חוזרות שערו איתנו. התוכנית. טוב, שחזרתם, דורין העידן עדיין איתנו, אז ספרי לנו מה יש לקטנטנים. לקטנטנים שלכם, הבאתי את מעשה ו5 בלונים. היום בכלל התרבות בפתח תקווה בשעה 5:30, תראו מי עליו בכלל. מה זה, סוזנה לידה? כן, בדיוק, מה שאומרים לי, זה דוסקי וסוזנה. טוב, אז זה מחזק על פי הספר הנודע. כן, הבן שלי היה שני? אנחנו פה וסתם טוב, על פי הסיפור הנודע של מרים רות, מיכל אמזורסקי מככבת שם, שזה הכי מעניין אותנו פה היום. איזה מגניב. וזהו, אתם מכירות את הסיפור הידוע. כן, ברור. לא, אז מה הסופו של כל בלון? נקרא... אוי אוי אוי. ומוצרט הקטן. יום שבת בסוזן דלל בתל אביב, 2 הצגות, החל מהשעה 10. הצגה בבית היוצר של אור יפורט, בשיתוף תיאטרון אגדית, המספרת על ילד קטן, שמו מוצרט, שכבר בגיל 3 התחיל לנגן בפסנתר, ובגיל 5 הוא כבר יצר את היצירה הראשונים שלו. לאבא שלו היו הרבה תוכניות גדולות לגביו, אבל מוצרט רצה להישאר בסך הכל ילד. הצגה מסוגננת עם שחקנית אחת, שמגלמת את כל הדמויות ששמה גדית כהן. בשילוב תיאטרון אצבעות ידיים, בשילוב פאות גדולות וחפצים, וכמובן כל היצירות של מוצרט מלוות את כל ההצגה. ואחרון חביב, חנוך רוזן מדבר בעד עצמו. יום שבת בבית החייל בתל אביב בשעה 11:30.
זה מופע גם לילדים וגם למבוגרים. מקסים, ראיתי את זה. ראית את זה? אז עוסק בהתמודדות של האדם מול העולם והסביבה. זה גם למבוגרים וגם לילדים. מומלץ בחום. עם אנימציה. כן, כאילו משלב גם מסכי וידאו וגם... והוא מדהים, הוא והכל פנטומים, הכל ללא מילים. וואו, אדיר. מופע ללא מילים. וזהו. מקסים, דוריני, תודה רבה רבה, שיהיה המשך שבוע מהמם. שמחות שבאת לנו בסופש מוקדם. ועכשיו אני רוצה להקדיש את השיר הבא. מתגעגעתי אליו. ומה הגאון שלנו, אין עליו.